שולחן ערוך כתוב שבת שקודם הפסח, אז נקרא את שבת הגדול על שם הנס שנעשה לעם ישראל. כידוע, היה בעשור לחודש, אז הקדוש ברוך הוא צבר אותם. בתחילת פרשת החודש כתוב, דברו אל כל עדת בני ישראל, דברו אל כל עדת ישראל לאמור, בעשור לחודש הזה, ויקחו להם איש שה לבית אבות שה לבית. אז הציווי שהקדוש ברוך הוא אומר למשה ואהרון, דברו אל כל עדת ישראל. אחרי זה, ויקרא משה, למי הוא קרא? ויקרא משה לכל זקני ישראל. ויאמר אליהם, משכו, קחו לכם צאן למשפחותיכם ושחטו הפסח. בסוף, וילכו ויעשו בני ישראל כאשר ציווה השם את משה ואהרון, כן עשו. וילכו ויעשו בני ישראל, לא כתוב ילכו ויעשו זקני ישראל. אז הציווי על דברו אל כל עדת ישראל, משה אומר את זה לזקני ישראל, ויקרא משה לכל זקני ישראל, וילכו ויעשו בני ישראל, כאשר ציווה את משה ואהרון, כן עשו, אומר רש"י, כן עשו, כן עשו, אף משה ואהרון כן עשו, כולם עשו, להגיד שבחם של ישראל שלא הפילו דבר מכל מצוות משה ואהרון. זה אומרים בדרך רמז. הרי אותה השבת, בני ישראל, גם במצרים, הם היו שומרי שבת, אמנם לא היו חייבים, אבל הם היו שומרי שבת. כמו שאומרים, ישמח משה במתנת חלקו, כי עבד נאמן קראת לו, כליל תפארת בראשו נתת, שני לוחות אבנים הוריד בידו, וכתוב בהם שמירת שבת. כי כשמשה היה במצרים, עוד בארמון של פרעה, אז הוא אמר לפרעה, יש לך עבדים, אתה רוצה שהם יעבדו טוב, או שאתה רוצה שהם יהיו חדשים? אמר, אני רוצה שיעבדו טוב. אמר להם, תן להם יום חפשי אחד בשבוע, אז הם ינוחו. אחר כך למחרת הם יעבדו טוב. אז אמר לו, אתה אומר טוב, הרעיון, תן להם את יום השבת. אז משה כבר אז שהם היו במצרים, הוא סידר להם מה שנקרא מתנה יום אחד בשבוע, יום חופש. אז ישמח משה במתנת חלקו, כי לימים כשהם קיבלו את התורה, אז התברר שהקדוש ברוך הוא ציווה אותם כבר, זכור את יום השבת לקדשו. אבל הם היו במצרים, כבר הם היו שומרי שבת. עכשיו, בהלכה כתוב שכשאדם רוצה לעשות חילול שבת, כשצריך לעשות חילול שבת על חולה שיש בו סכנה, אז לכתחילה שיעשו את זה בגדולי ישראל, שלא יעשו את זה אצל פשוטי העם. למה? שני טעמים. א', פשוטי העם יכול להיות שהם עלולים להתמהמה. תגיד, מותר, אסור, רגע, אתה בטוח שמותר לי לחלל שבת, אתה בטוח שמותר לי לצלצל לאמבולנס? ועם הספקות שלו הוא עלול למסכן, תצר רוחו ישוב לאדמתו. אז אין זמן עכשיו. תעשה את זה בגדולי ישראל, שהם בטוחים שעכשיו זה הלכה, זה הדין שצריך לחלל שבת, ואז יפה שעה אחת קודם. זה טעם אחד. טעם שני, שלא יחשוב אותם פשוטי העם, והם יגידו, מחפשים, איך אומרים, מחפשים על מי להפיל תיק, מחפשים מישהו שיעשה את העבודה השחורה. מי יעשה את העבודה השחורה? זה החילול שבת. אז נותנים לנו, אנחנו האנשים הפשוטים שאנחנו נעשה את זה. לא, לכתחילה גדולי ישראל שיעשו את זה. להראות שלא יחשבו פשוטי העם שאנחנו נותנים להם, אתה תהיה גוי של שבת שלי. זה לא עניין של גוי של שבת, מצווה לחלל שבת. אוי ואבוי למי שלא, מי שנשאל הרי זה שופך דמים. כאן, כשהם הלכו לחפש את הזה, כתוב, משכו, קחו לכם צאן, אומר רש"י, מי שיש לו צאן, ימשוך מי שלא. מי שאין לו, ייקח מן השוק. רש"י אומר, משכו, קחו לכם צאן, מי שיש לו צאן, ימשוך מי שלא. מי שאין לו, ייקח מן השוק. זאת אומרת, יש כאלה אנשים שאין להם צאן, והם צריכים ללכת לקנות. מתי הם צריכים ללכת לקנות? זה היה בעשור לחודש, שזה היה בשבת. אז בשבת הם הולכים, והולכים לשוק שם אצל המוסלמים, ואומרים להם, תתנו לנו, זה אני צריך כבש, ואני צריך כבש, ואחרי זה הולכים ולוקחים את הכבש, וקושרים אותו לקרעי המיטה. אז יש כמה מלאכות שהם עושים שם, בשבת עצמה, והם עושים חילול שבת. מי היה עושה את זה? אז הקדוש ברוך הוא באמת אמר, דברו אל כל עדת ישראל. כולם צריכים לעשות את זה. משה הבין, אם אני אגיד את זה עכשיו לכל עדת ישראל, יהיו כאלה חכמים במרכאות, יגידו מה, חילול שבת, מותר, אסור. אז משה קרא לזקני ישראל, אלה גדולי ישראל, אמר להם, משכו, קחו לכם צאן.
אתם גדולי ישראל, אתם תראו דוגמה לכל עם ישראל שילכו ויקחו ויעשו את מה שהקדוש ברוך הוא מצווה. כשהם עשו את זה, מי רואה אותם עושה ולא עושים, ולא עושה אחריהם, אז מיד וילכו ויעשו, בני ישראל, כולם הלכו אחריהם, עשו את מה שהקדוש ברוך הוא ציווה, כאשר ציווה השם את משה ואהרון כן עשו. זה היה הציווי, להראות, משה עשה את זה בחוכמה. אבל לפי הפשט זה רגיש. זה צריך לחפש תירוץ, גם על פי הפשט. למה דברו אל כל עדת ישראל? משה קורא משכו ויקרא משה לכל זקני ישראל. זקני ישראל. ואחר כך וילכו ויעשו בני ישראל. משה ואהרון העבירו לזקני ישראל. זקני ישראל עברו לעם, והעם עשו. כולם עשו ביחד. אפשר. אבל אפשר לומר עוד טעם. שבת הגדול, בדיוק מחליפים את השעון. והשבת נהיית שבת גדולה פתאום, זה שבת הגדול. אז בשבת הגדול הזה, הפלא יועץ אומר, כי ייקח מועד, אני משרים משפוט. זה אומר, כל ששת ימי המעשה, אז הקדוש ברוך הוא לא יכול לבוא בטרוניה, כביכול. יבוא ויגיד לבן אדם, יגיד לי, למה אתה לא יושב ולומד? יגיד, מה ריבונו של העולם? נתת לי משפחה, אני צריך לפרנס אותם. מה אני אחיה? מה אני אתפרנס? אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, טוב, אני אשתק לך. שישה ימים, בדין ויעבור. הלאה, שבת מה? אתה לא הולך לעבוד, נכון? נו, איפה אתה? אז הוא אומר, כי אקח מועד. אני לוקח את השבתות, את המועדים. אלה ימים שבן אדם לא עובד. כי אקח מועד, אני משרים אשפוט. עכשיו אני אשפוט אותך ביושר, ואז אני יכול לגלגל, לא, תגיד לי, על כל הימים שאתה כן יכלת ללמוד, למה לא למדת, למה לא עסקת? כי אקח מועד, אני משרים אשפוט. אז זה שבת הגדול. שבת שאדם יכול למלות את עצמו, לקרוא פסקי דינים, הלכות, תהילים, כל מה שבן אדם יכול למלות את עצמו, השבתות האלו נהיות שבתות, אני מי עכשיו? כל הקיץ, שעון קיץ, בן אדם יכול למלות את עצמו. חבל לאבד את הזמן, ככה יעבור, יעבור, עוד שבת, ועוד שבת, ועוד שבת. יש כל כך הרבה דברים ללמוד, לא משעמם בכלל. זה דבר אחד. דבר שני, שבת הגדול, בזוהר הקדוש כתוב שהשבת משפיעה לששת ימי המעשה. שהשבת משפיעה, שבת נותנת שפע. למה? לששת ימי המעשה. שלושה ימים קודם, שלושה ימים אחרי. אז רביעי, חמישי, שישי, וראשון, שני, שלישי. עכשיו, בדרך כלל, בשבת שקודם הפסח, בשבוע הזה, יש הרבה הוצאות. כל בן אדם יש לו הוצאות, כל ההוצאות של החג. אז השבת הזאת היא צריכה לתת שפע גדול. אז זה שבת הגדול, שבת שנותנת הרבה שפע. האדם צריך לנצל את השבת הזאת, לתת הרבה שפע של רוחניות, ממילא יהיה שפע בגשמיות. בתחילת הפרשה כתוב שהקדוש ברוך הוא אומר למשה, צו את אהרון ואת בניו לאמור, זו תורת העולה. אומר רש"י, ביותר צריך הכתוב, צו. לשון זירוז מיד ולדורות. אמר רבי שמעון, ביותר צריך הכתוב לזרז במקום שיש בו חסרון כיס. כאן התורה מצווה אותנו על זאת תורת העולה. עולה, אין לכהן הנאה מהעולה. רק אור העולה זה יהיה לכהן. אבל הבשר עולה כולו כליל. שאר הקורבנות, חטאות, אשמות, כל הקורבנות האלה הכהנים מקבלים. יבוא אדם שיש לו בשר של חטאת, קורבן חטאת, יש אדם שיש לו עולה. הכהן יגיד, בוא נראה, יתחל לעשות לה חשבונות. מהחטאת, משתלם לי, תראה, זה מביא לי פה עכשיו כבש כזה שמן, אני מקבל פה. העולה לא משתלם, כמה יצא לי מזה כבר? מהעור הזה אין הרבה ביקוש, השבוע לא באו לפה הרבה סופרים, אין לי מה לעשות עם זה. ביותר צריך הכתוב לזרז במקום שיש בו חסרון כיס. במקום שהכהן לא מרוויח. שם אין לך רווח. בוא נראה אותך במקום שאתה לא מרוויח, שם אתה צריך לתת גז, שם צריך לזרז על המצוות. כמו שכתוב, חכם לב ייקח מצוות. אז המדרש דורש את זה על משה רבנו. כל עם ישראל היו עסוקים בביזה. משה הלך וחיפש את ארונו של יוסף. אז המדרש אומר, חכם לב ייקח מצוות. משה הלך והתעסק בארונו של יוסף. וזה חוכמת לב מיוחדת. למה הם לא מתעסקים במצוות? הקדוש ברוך הוא אמר, דבר נא באוזני העם, וישאלו איש מאת רעהו ואישה מאת רעותה, כלי כסף וכלי זהב ושמלות. גם הם עושים מצוות. גם הם, שלא יאמר אותו צדיק, ועבדו ועינו אותם קיים בהם, ואחר כך נצאו ברכוש גדול לא קיים בהם. נכון, הם עושים מצוות,
אבל הם עושים מצוות שיש להם בזה, יש בזה אינטרסים, יש להם תועלת. הוא נהנה מהמצווה הזאת. הלך ומחפש את האוצרות, ואחרי זה כל אחד הוליך 90 חמורים לובים, שהם הלכים, הם מובילים את כל האוצרות שלו. אבל משה חיפש מצווה שאין לו בזה תועלת. מה המצווה? אין לי בזה, יש לי משהו אישי, אני נהנה מזה, אני מתעשר מזה. לא, יוסף השפיע שלא תצאו מפה עד שאתם תקחו את הארון הזה, אז הוא גם כן הלך ולקח את הארון. זה חכם לב ייקח מצוות. חוכמת לב מיוחדת לחפש מצוות שאתה לא נהנה מהן. אבל זה מצווה, אני עושה מצווה, עושה דברים לשם פעולם. עושה מצווה לשם השם. ואדם שעושה את המצוות בזריזות, אז הוא... המסילת ישרים אומר שהזריזות במצוות זה מידה שהמלאכים השתבחו בה. כמו שכתוב, כמראה הבזק, רצו ושוב, החיות רצו ושוב כמראה הבזק. החיות ואופני הקודש, אז הפעולה שהם עושים את מעשה השם, את רצון השם, זה בזריזות, זה הכל ב... והיצר, הוא מביא כזאת, כזאת כבדות, עצלות, וזה טבע האדם. המסילת ישרים אומר, טבע האדם כבד מאוד, כי עפריות החומריות גס, על כן לא יחפוץ האדם בתורח ומלאכה. ומי שרוצה לזכות לעבודת הבורא יתברך, צריך שיתגבר נגד טבעו עצמו. ויתגבר ויזדרז, שאם הוא מניח עצמו ביד כבדותו, ודאי הוא שלא יצליח. ככה לשון המסילת ישרים, בפרק ו'. כי הטבע של האדם, כל דבר הוא שואף לשורש שלו. והאדם נברא מהעפר. עפר אתה ואל עפר תשוב. ובשביל זה האדם הוא כזה תעבן, הוא כזה כבד. הוא לא רוצה לקום, הוא לא רוצה להתאמץ. הוא רוצה כמה שיותר... כמה שפחות להתאמץ. לא רוצה להתאמץ. תן לי כמה שיותר לנוח. זה טבע. אבל אם אתה רוצה לעשות את רצון השם, אז אתה צריך לעשות ההפך. אתה צריך להזדרז. הרב פינקוס סיפר, השבוע היה היורצייט שלו, הרב שמשון פינקוס, היה באופקים, הוא היה ידוע, היה גאון במחשבה. לפני 17 שנה הוא נפטר. נפטר בתאונת דרכים, בצורה טרגית. והוא היה בחור, בהיותו בחור בישיבה. בחור בישיבה, עלה מארצות הברית, אז הוא סיפר שערב פסח, יום לפני בדיקת חמץ הגיע, כל החברים שלו נסעו לארצות הברית, והוא היה צריך להישאר בישיבה. לא היה לו משפחה פה בארץ, אז הוא נשאר לבד. ואז הוא מתחיל לחשוב, רגע, אנחנו הרי כל השנה גרים פה בחדר, אז אני צריך לעשות פה בדיקת חמץ, אבל אני לא יכול לעשות בדיקה אם אני לא מנקה לפני כן. אז הוא אומר שהוא כמה שעות ישב, כל החברים שלו כבר נמצאים אצל המשפחות שלהם בארצות הברית, אלה שבארץ כבר נמצאים, זה בין הזמנים, גם לא נמצאים אצלו, והוא בחור בודד בחדר, יושב ומתחיל להגיד, טוב, אני לא אסתפק עכשיו בבדיקה רגילה, אני אלך לנקות כמו שצריך, הלך וניקה קרצף, ואחרי חצות לילה, עשה בדיקת חמץ לחדר, וכולו כבר עייף ויגע, קורא קראת שמה, רוצה ללכת לישון. עוד לפני שהשנה חטפה אותו, הוא נזכר, וואי, יש את עליית הגג. עליית הגג לא בדקתי, אבל בשביל לבדוק אני צריך לנקות. ואם אני... לנקות לבד. הוא אומר, ואז התחילה מלחמה בלב. לעלות, אולי זה לא גדר של מקום שמכניסים בו חמץ, אולי זה לא מקום שאני אכנס שמה בפסח, אז אולי, אולי יש מקום להקל. הוא אומר, הוא פתאום תפס את עצמו, זרק את השמיכה, אני עכשיו אלך לנקות. וסמוך לעלות השחר, הוא גמר לנקות, ועשה שם גם כן את הבדיקה, המשיך לעשות את הבדיקה. וערב פסח הגיע, אומר, הוא יושב וחושב באמש במהלך היום, אומר, תראה, אני לבד, צריך לעשות את ליל הסדר, לא יודע איזה מצווה של והגעתה יהיה לי, והגעתה לעצמך. אבל בטח, אחרי ליל שימורים כזה שהיה לי, שאני מקרצף גם את החדר, גם למעלה, והכל לבד, בטח אני אגיע לליל הסדר, יהיה לי ליל שימורים, כי פשוטו ממש שאני ארדם. הוא אומר, הוא הגיע ליל הסדר. הוא אומר, והרגשתי כזאת הרגשה מרוממת, כזאת הרגשה... הוא אומר, אני לא יכול לתאר את זה במילים, איזו הרגשה גבוהה כזאת. הוא אומר, לא הייתי עייף בכלל. גם אחרי כל מה שסיימתי, את ההגדה והכל, הרגשתי שאני לא... אני לא עייף בכלל. זה הרגשה, אומר, אדם שעשה מצווה ועשה, התאמץ, תאמץ על המצווה, הוא אומר שמאז הוא זוכר את העלייה הרוחנית שלו למלחמה שהייתה לו, לעשות, לא לעשות, לעשות, לא לעשות, והוא התגבר ועשה, הוא אומר, ומאז זה הביא אותו למצב של ליל הסדר כזה מרומם, שהוא הרגיש את ה...
וזה הביא אותו, הוא אומר, היה אחד מהספרים שלו מפורסמים בעולם הישיבות. על התורה. גם על התורה, גם במוסר. היה גאון גדול הוא היה. אבל כל זה הוא אומר, תראה מה זה בחור שנמצא לבד. ונלחם, נלחם את היצר שלו. לעלות, לא לעשות, לעשות, לא לעשות. ואדם שמתגבר ויודע שזאת המלחמה. המלחמה זה העצלות או הזריזות. כתוב, ונחש עפר לחמו. אז כמדומני שרבי נתן מברסלב מביא, נחש עפר לחמו. הנחש, מה הלחם שלו, מה האוכל שלו, איך הוא מתגבר על האדם? הנחש זה היצר הרע. העפר. העפר זה שהוא מגביר את היסוד העפר על האדם. העפר זה הכבדות. אז שהוא מגביר את הכבדות הזאת על האדם, לא, אל תעשה עכשיו. אחר כך. אחר כך, מחר, כן, אחר כך. אחר כך זה ודאי שלא תעשה את זה. וזה הניצחון שהיצר מתגבר על האדם. אני מסיים, היה אדמור גדול בארצות הברית, האדמור מקופיצ'ניץ, קופיצ'ניץ. הבן שלו או הנכד שלו נמצא בירושלים. הם מהשושלת של רבי ישראל מרוז'ין. יש, רבי ישראל מרוז'ין היו לו כמה בנים, והאדמורים שהם מהשושלת של בית רוז'ין, אז הם רואים אותם, מי שמסתכל על על השטריימל שהם הולכים, יש להם מעל השטריימל כמו איזה משולש כזה. זאת אומרת, זה כמו סימן של כתר, כתר של כאילו בית המלוכה של בית רוז'ין. אז זה בויאן, סדיגורה, קופיצ'ניץ, כל האדמורים האלו הם בוש, האדמור מבוש. זה, כן, כולם משפחה של בית רוז'ין. לחסידים או לאדמור? לא, רק לאדמור, רק לאדמור, כן. הוא סיפר, האדמור, בזמן מלחמת העולם השנייה, אירופה הייתה כמדורת אש, ממש אש להבת של הבת. מיליונים נשרפו שמה כידוע, והאדמור, האדמור מקופיצ'ניץ, הוא שם אותו בבית הכלא בווינה. הוא היה כמה חודשים שם בבית הכלא, ואחרי כמה מתן שוחד והשתדלויות בלי סוף, אז הצליחו לשחרר אותו מבית הסוהר. אבל גם זה היה תקופה מוגבלת, זה היה ידוע שכשהוא משתחרר, צריכים להבריח אותו כמה שיותר מהר לארצות הברית. אחרי זיוף של מסמכים והשתדלויות, והגיעו לרגע המיוחל, האדמור דאגו לו הגבירים והנגידים שם, החסידים שלו, דאגו לו לסכום כסף עצום מאוד, ועם הסכום כסף הזה הוא היה אמור לשחד את עבירי הגבולות, ולהגיע מאוסטריה, להגיע לארצות הברית. הגיע היום שלפני היום הבריחה, יום שהוא צריך להבריח את הגבולות. הכל מוכן, צריך לחכות רק לשמש שתזרח, תפילת שחרית, ומיד בורחים. אם לא, זה סכנה שעוד פעם יתפסו אותו. והנאצים, ממה שמה וזכרם, הם היו מחפשים קודם כל את האדמורים. קודם כל את ה... הם רצו לפגוע במנהיגים של עם ישראל. האדמור מבלז, זכר צדיק לברכה, היה עוד מוצל מאש. כמה הם חיפשו אחריו, הוא היה עובר ממקום מסתור למקום מסתור, ממקום מסתור למקום מסתור, רק בשביל שלא יעלו עליו. על כל פנים הגיע היום, בערב, הערב שלפני היום שלמחרת הוא צריך לברוח, דופקת בבית של האדמור אישה ודמעתה לחייה. אומרת לו, רבי, אני צריכה להאכיל את הילדים שלי. המצב הכלכלי שלי בקוף כלכלי. אין לי מה, אין לי אוכל להאכיל את הילדים שלי. הילדים רעבים, עוללים שעלו לחם ופורס אין להם. מה אני אתן להם לאכול? והיא בוכה, בוכה. רבי, מה אני אעשה? אז הוא התחיל ללחם עכשיו עם עצמו. צד אחד, יש לו סכום כסף גדול. אני יכול לתת לה את הכסף הזה. אבל אם אני נותן לה את הכסף, אז חייך קודמים לשל כל אדם, מי יודע אם הוא יצליח לברוח מחר? וחייך עימך, נכון? וחייך עימך, אבל חייך קודמים לשל כל אדם. אז הוא אומר, התחיל להילחם עם עצמו, הוא אומר, אני צריך לברוח מחר, ואת האישה אני צריך להאכיל עכשיו. הלך, לקח את כל הארנק, את כל התחולה, שפך, אמר, לכי תאכילי את הילדים שלך. מחר? לא יודע מה אני אעשה, השם יעשה הטוב בעיניו. נתן לה, למחרת, קם בבוקר, פלל כרגיל, ולקחת לאיפה למהר, אין לו כסף, אין איפה לשחד את המעבירי הגבולות. והתגלגל השמועה איזו אישה אחת שהייתה מאוד מכבדת את האדמור, היא שמעה את כל הסיפור הזה, אמרה, אם אני לא עשה ככה, אני צריכה להשיג כסף. היה לה כמות גדולה של תכשיטים,
לקחה את כל התכשיטים שלה, צמידים, שרשראות, טבעות, עגילים, נזמים, הכל, הלכה ברחובה של העיר, והתחילה למכור לכל המרבה במחיר, מוכרת, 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 לכל מי שרוצה, אספה את כל סכום הכסף שהיה זהה לסכום שהיה לו לאדמו, רצה לבית של הרבה, אמרה לו, רבה, כך, תציל את החיים שלך ושל המשפחה שלך. והוא הודה לה מאוד, והפליג, הגיע לארצות הברית, לחוף מבטחים. כשהוא הגיע לארצות הברית, אז הוא התחיל לאסוף כסף שמה, בשביל להחזיר לאותה אישה טובה. אמר, מה, היא נתנה לי סכום כסף גדול, אני צריך להחזיר לה. אז הוא התחיל לאסוף כסף. בינתיים, עברו כמה חודשים עד שהוא הצליח לאסוף את הכסף. ושמה, בווינה, אז הרעב גדל מאוד, וכבר לא היה ערך לתכשיטים, לא היה ערך, גם מי שכבר היה לו תכשיטים, זה לא היה שווה, אין מי שיקנה את זה. זאת אומרת, לא אוכלים זהב, אוכלים אוכל. ואין מה לעשות עם זה. והאישה המסכנה רצתה להציל את עצמה ולברוח, אבל אין לה כלום. עוד היה לה תכשיטים, עכשיו גם אם היה לה תכשיטים זה לא שווה כלום. וביום מן הימים היא מקבלת מברק ששלחו לה סכום כסף גדול מארצות הברית, הרבי, הרבי האדמור הזה שלח לה את הסכום כסף והביא לה. אבל הוא שלח לה כסף מזומן, הוא לא שלח לה תכשיטים, והיא בכסף הזה הצילה את עצמה, הצליחה לברוח ולהציל, לברוח מהמלחמה. אז הוא אומר, תראה מה זה, קודם כל האדמור, כשהוא נלחם עם עצמו, בזריזות הזאת אז הוא הציל את המשפחה, ובסופו של דבר הוא לא הפסיד, כי האישה הזאת היא גם כן הצילה אותו. אז מהשמיים הוא לא הפסיד כלום, מהשמיים סידרו לו הצלה באותו יום. והאישה הזאת היא הצילה גם כן את עצמה. אם היא לא הייתה מוכרת את התכשיטים באותו יום ונותנת לו, אז אם היא הייתה מחכה עם זה עוד כמה זמן, גם היא לא הייתה מצילה גם את עצמה, התכשיטים לא שווים שום דבר. תראה שמזריזות לא מפסידים, להפך מהזריזות בן אדם מצליח, מציל את עצמו ומציל גם את האחרים. ביותר צריך, כתוב, לזרז, במקום שבן אדם מרגיש פה, תשמע, אין לי פה רווח, אני מפסיד פה, אני ככה, להפך, עד רבה, שמה תמונה הצלחה שלך, רק שלפעמים לא נראה לנו, אבל זאת המלחמה, אשרי העושה ומצליח, השם יזכה לנו, ברוך הוא אדוני לעולם, אמן ואמן.